כידוע, ההנקה היא חלק בלתי נפרד מהקשר הראשוני בין האם לתינוק. וההנקה בעצם, אין תחליף להנקה. המזון המושלם עבור התינוק שלך או שלכן היא ההנקה. לכן שום פורמולה כזו או אחרת, לא מטרנה ולא סימילאק ולא כאלה דברים, לא ישתווה לעוצמת ההנקה, גם מבחינה פיזיולוגית וגם מבחינה מנטלית, שזה מאוד חשוב ומחבר את הקשר בין האם לתינוק. מחקרים מסוימים בדקו ומצאו שישנן פחות מחלות, כגון אלרגיות למזון, אלרגיות בעור, דלקות אוזניים, הפרעות מערכת העיכול, מחלת צליאק ומחלות נוספות, כאשר התינוק יונק מהאם ולא ניזון ממזונות כאלה ואחרים. כמו כן, הנקה ידועה כמסייעת למערכת החיסון. בשבוע הראשון יוצא מהחלב הקולסטרום, שהוא מכיל נוגדנים שמסוגלים לעבור דרך החלב אל התינוק ולהשפיע על מערכת החיסון שלו, וכך גם כן מסייעים למערכת החיסון שלו לעבוד בצורה יותר טובה. עובדה היא שהתינוק, מערכת העיכול שלו היא סטרילית, ללא חיידקים, ועם הזמן מתפתחים החיידקים ידידותיים והפלורה בכלל של מערכת העיכול והרכבים החיידקיים שמאפיינים אותה. תינוקות שאינם יונקים מומלץ לעתים להוסיף השלמות חיידקיות, חיידקים ידידותיים, שמאוד חשובים להשלים. אז בכלל באופן כללי מומלץ שהכנה לקראת ההיריון, לקראת הכניסה להיריון, מומלץ להכין את האם, לתת לה מספיק גורמי תזונה כאלה ואחרים שמאוד חשובים, יותר פלבונואידים שמסייעים לחיזוק לידה, יותר גורמי תזונה כאלה ואחרים שמסייעים לחיזוק ולשיפור ההיריון, לחיזוק מערכות הגוף של האם, וכמובן בהמשך גם כן של העובר.